הצניעות עלי בכיסו. האדם שתנו שידוך לבן שלו, יתערב בשידוך. יגיד שמבקש ממנו שלא יכניס לבית אישה שלקחה עליה חז ושלום בלי כיסו ראש, או לקחה עליה פן אוכלית, ילחם איתו. לדעת שאנחנו הספרדים לא הולכים דרכי הגויים. בבסלי, חלק מהנחדות לא היו כך כפילות. אמר מי שלא יעשים כיסו כמו של האישה, לא יחכה עליך מני אף פעם. אומר שהוא ראה ברוך הקודש שהפה יותר גרועה מהישא הגויים. יושב בעניות מול הבית, תבדקו את זה טוב טוב. עיקר הנשירה נמצאת בבתים שיש להם פה תוכליות. תבדוק את זה בחב"ד, תבדוק את זה בליטאים, בספרדים. כל בית שאישה לבשה פאה, ילדים בהתעסקות. תבדקו את זה אבל יסודי, לא סתם. אני לא סתם מעט על הדברים. תבדקו. עכשיו עובדים רק עובדות שטח, תלכו לכפר חב"ד, תלכו איפה שאתם רוצים. תבדקו כמה ילדים נשארים בתור. אחד מאה שני משפחה. סודה אצלנו. לא לקחת נוכלית. בן עובדיה הביא 117 פוסקים שעושים ושיש פוסקים שמטילים. אני מתפלא על האנשים, אתה יודע למה? מי כותב שמיטה זה רק חסידות. ומגיע אדון דבר איתה, מה? זה בטוח שהילד יצא מהדלה. מאוד יזה, לא להסכים. חזל אומרו על הפסוק, כולך יפר הייתי ומומן בך. מום, מספר שלו 86. פאה 86, פאה נוכלית ולא פאה של שדים ולא של רוחות, כסף של פלונית ולא יש את פאה. אז כל בן שמולידה בתקופה של הפאה, כולם צריכים בסוף לעזור דרך השם. תקחו באשדות, תקחו מה שאתם רוצים. הנשירה של בחורי ישיבות, של אמא של רשת כיסו ראש מוחלט, נדירה ביותר. כל העצים נושרים, גפן נושר, תאנה, רימון, הזית, לא נושר העלים שלו. לא נושר העלים שלו, למה אגיד לך? שתמיד משארים בעלי מזל, הילדים האלה, תמיד על העץ, אף פעם לא נושרים למטה. גם השמן, תשים לב, האופי שלו, שתמיד יוצף למעלה. תמיד תהיה למעלה, אתה תמיד תהיה רק למעלה. אף פעם לא תהיה למטה מהמזל שלך, מהברכה שלך. כל זה עזרת עולה את זה, רבי חזקיה, רק בכיסוי ראש. ככה בנים שלה תמיד שלו חשובים. גם הבעל שלה שהוא חייתה בחיי נישואין, יש לו ברכה הדבר הזה, שיש לו חסר לך.